טפיקסים. טפיקס, אנטיווירוס אישי. השבוע אני מביט רחוק. אך, ישראל עוד מעט נכנסת לשקט הזה של שישי בצהריים, לפני שבת, זו תקופה הכי הכי יפה שיש על הזמן הזה, כלומר לפני כניסת שבת. בעולם לדעתי, כן, אין מדינות כאלה. עוד מעט יגידו לך השחקנים פה ששקט להם מדי. נכון, נכון. לימור גולדשטיין, בית לסין, דוד קילר, מנכ"ל תיאטרון אורנה פורט לילדים, אהלן. טוב, אנחנו, מה שנקרא, ניסינו, היו כאן שחקנים, היו כאן זמרים, ניסינו לשמור את החלק הזה באמת לכם לסיום התוכנית. ולמרות, את הדיכאון לסיום התוכנית? לא, את ה, נקרא לזה את הצעקה. למרות הצהרות של אתמול, שאולי קצת יסיטו טיפה את הדיון, אתם הולכים להיות בחלק מההפגנות שיהיו, מוצ"ש למשל? אני לא יודעת, אני בזמן האחרון לא הצלחתי, הייתי כל כך בדיפרסיה שלא הצלחתי להרים את עצמי מהספה לשום פעולה אקטיבית, אבל אולי. אבל הנה, בכל זאת הגעת לכאן, כי חשוב לך להשמיע את הקול הזה. את כמה שנים את על הבמות? כל כך הרבה שנים. אנחנו לא נגיד כמה שנים. לא משנה, נכון, אבל זה ערב-ערב, אנחנו יודעים מה זה שחקני תיאטרון, זה ערב-ערב להרגיש את הקהל, ויש רוטינה טובה כזו, ופתאום הקורונה הזו היא קטעה, נכון, שגרה של שנים. כן, בעברה הפסקתי באמצע את משפחה חמה בית לסין וחזרות להצגה חדשה בבית לסין, ובהתחלה נשארתי בלי אוויר כמה ימים, זה כאילו, לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, לא יכולתי לנשום, אחר כך נחתתי לדיפרסיה, ואחר כך נהיה משהו כמו ליום שמצליחה להגיד לעצמי, אוקיי, אני מושך את עצמי למעלה ואני עושה משהו פרקטי ואני משפצת את השולחן של האוכל, וככה וככה, ריפוי בעיסוק. אבל בגדול, זה כמובן תקופה איומה לכולנו, אני לא אחדש לכם בזה, אבל אני חושבת שמתווסף לזה קושי מאוד גדול, כי יש תחושה מאוד קשה שהדבר הזה לא מתנהל. זאת אומרת, שעכשיו בפעימה השנייה שזרקו אותנו אל הכלום, שזה היה מאוד קשה, כי כבר ראינו איזשהו אור בקצה המנהרה, ואז עוד פעם, לא, לא, זה נסגר עלינו, בתחושה שכאילו זה נסגר עלינו, כי זה לא נוהל, כי מישהו שהיה צריך לעשות את העבודה לא עשה את העבודה. זאת אומרת שגם אי אפשר להיות שקטים, כי אנחנו לא רואים אופק, אנחנו רוצים לצרף לדיון הזה, כמובן את, מה זה, הגברת הראשונה של תיאטרון, את ליה קניג, שהיא כמובן שחקנית תיאטרון הבימה, והיא השחקנית, אני חושבת, האהובה והאגדה על כולנו. ליה, את שמעת אותנו? אני מקווה שנצליח להתחבר. היי, ליוש! היי, היי. מה שלומך, ליה יקרה? מה שלומי? תשמע, אני חושבת ששלומי כמו לכל עם ישראל, אותו הדבר. אולי, אולי לא כל כך. כולם בהמתנה שמשהו ישתנה, לצערנו הרב, במקום שישתנה לטובה, בינתיים זה ישתנה לרעה. אני יכול, ליה, אני יכול... אני בדרך כלל בן אדם אופטימי, אבל לא חיכיתי שיהיה כזה מהפך לא נעים ולא טוב. אני יכול להניח, ליה? ולנו באומנות, כאילו, מההתחלה, שמה לנו איזה מין חתימה לא טובה, וזה ממשיך. ואני מקווה שבסופו של דבר אנחנו נצא מזה. אנחנו גם מקווים. אני יכול להניח שאת לא יוצאת מהבית בימים אלה? אני יוצאת, אבל עם המסכה. כן. למקום מסוים וחוזרת הביתה. איך את מעבירה את התקופה הזו, ליה? את רגילה להופיע בכמה הצגות במקביל, ופתאום אין אפילו הצגה אחת. איך את מראה את זה? בואי, אליק, אני אגיד לך. מההתחלה זה נראה, וואו, תראה איזה חופש. פתאום אתה מאוד חופשי. איזה יופי נהנים. אחר כך אתה תופס, זה הדבר הוא מאוד רציני. ומיום ליום הוא יותר קשה. ועכשיו ממש קשה מאוד. את בקשר? תשמע, אני בגילי צריכה עכשיו לשחק כל זמן שיהיה זמן. אז אתם מתארים לעצמכם שזה קצת, בשבילי זה קצת עצוב. כן. אבל חוץ ממני, יש כל כך הרבה חבר'ה שנפגעו, שאני כבר לא אומרת כלום.
הם פונים אלייך לעצה? בכל זאת, שחקנית ותיקה, צפונה מ-90. אין פה עצות. אין עצות? החבר'ה כל הזמן שאלו, מה שלומי ומה ואיך, מה יש להם? עכשיו הם מסכנים, לא שואלים. מדברת כמובן לא רק על השחקנים, את מדברת על כל הצוות, אנחנו מדברים על תיאטרון, אז יש את כל המחלקות כמובן של התפורה, ועובדי במה, וכל האנשים שעובדים מאחורי הקלעים, וכולם מחוסרי עבודה. זה דבר איום רע. ואל תשכחו שעד עכשיו, לא התייחסו אליהם בכלל. לא חשבו בכלל. לא רק שלא התייחסו, בעצם אמרו, מה הם בוכים, נכון? מה זאת, מה הם בוכים? הם בוכים, כי אין להם כסף. שיבואו פעם אחת לדבר איתנו, פנים אל פנים. הלבישות, הפעניות, עד אנשים שמסתובבים שבלעדינו אנחנו כמעט לא עושים מצגה. כן. אלי, אנחנו רוצים לשמוע את דוד קיגלר, הוא מנכ"ל תיאטרון אורנה הפורט לילדים. אנחנו מדברים כאן על אנשים אחרים שהם חוץ מהשחקנים על הבמה. למשל, אצלך יש 100 עובדי מנהלה. אין לי 100 עובדי, יש לי 100 עובדי מנהלה, יש לי קרוב ל-50, אבל יש לי 100 מורים ו-300 שחקנים ו-8 חברות תפעול, ובאמת זה אין סוף, ובאמת הכל קרס בבת אחת יום אחד ב-15 למרץ, אבל אני חייב להגיד שלי דיברה פה על אופטימיות, ואני רוצה לדבר על ריאליה, אני משתדל לא להכניס רגש בזמנים כאלה, ואני מרגיש שעכשיו זה יותר קשה מהפעם הראשונה. אם בפעם הראשונה הכל קרס וכולנו רצנו והבנו שזה תקופתי, וכולם, אתה יודע, נעלמו בבת אחת, הכל נשאב פנימה, והייתה ערבות הדדית, וכולם הסכימו לבטר. מחאו כפיים במרפסות. הכל, וידעת שאתה תחזור. ואני חייב לציין שלפחות לעולם התרבות הוכן מתווה חזרה שלא היה כלכלי להרבה מוסדות, אבל אני יכול להגיד, והרגשתי שהוא מתווה בטוח, שעד 250 איש בקהל, בחללים גדולים, הרגשנו שהנה החזרה, כי פעימת הלב היא פעימה שמחזיקה חיים. והתחושה שלי עכשיו היא הרבה יותר קשה, כי אני מנסה להסתכל קדימה ואני לא אצליח לתכנן. אם הפעם הראשונה תכננתי את הקדימה... שומעת אותו. כן, כן, ליה, הוא מדבר על הקושי שלו. הוא צודק מה שהוא אומר. הוא צודק, אני לא יודעת, אני חושבת שהעולם האומנות, הוא ישב כל כך בשקט, ואנשים חושבים שזה מין דבר שעובר, זה שום דבר, מה, הם שחקנים, אז הם מצחיקים. ליה, את זוכרת את ההצגה האחרונה לפני שיצאת ככה למשבר של הקורונה? זוכרת את ה... אני הייתי, את שואלת לי אם הייתי, בוודאי שהייתי. אנחנו הפסקנו ב-17 במרץ, הייתי במקווה. והיה סקג'ואל הלאה, ופתאום הכל נפסק. כן. דוד... אני חושבת שנתנו לנו כבר 3 פעמים תאריכים חדשים, אבל כמו שזה נראה עכשיו, אני מאוד פסימית. כן. דוד, אתה אמרת שאתה לא רואה שיש בכלל אופק. זאת אומרת, עכשיו אתה לא בטוח שתיאטראות יחזרו. התיאטראות יחזרו. תיאטרון יהיה קיים לנצח, זה לא יעזור. שאלה מתי? שאלה מתי ואיך, ומה שהכי קשה, ואני רוצה להתחבר לדברים שלימור דיברה עליהם, על האחריות, שאנחנו כמנהלים, אני לפחות חונכתי ואני מחנך את הילדים שלי לקחת אחריות. אני אתמול שמעתי את ראש הממשלה באמת בנאום, שאני מקווה באמת שיקוים, אבל שמסתכל לכנסת, ל-120 חברי הכנסת, והם צריכים להבין שאנחנו כאן למטה, אנחנו משוועים לאחריות. אחריות זה לא רק להגיד, אני לא לוקח אחריות. אני אומר פה ואני מבטיח שאם אני אעשה פשלה או שאני לא אקיים משהו שפתחתי בתיאטרון אורנה הפורט, אני אקום וילך ואני אתן לבא אחריי לעשות את זה. ולזה אנחנו מצפים, ואני, אתה יודע, אנחנו רואים, אנחנו רוצים לקיים המגפה הזאת, או ההתפתות של הקורונה לא קראה יש מאין. אנחנו ישבנו, ראינו מה קורה למעלה והבנו שהכל מותר, כל דעלים גבר, אפשר לעשות מה שרוצים. ככה הבנו, ואני שומע כל מיני קולות שמאשימים את העם, את ההתקהלויות, אני אומר לא, תשמשו לנו כדוגמה, תראו לנו מה אנחנו צריכים לעשות. אני כשנתקעתי את הפורה... קיגלר, איך הם ישמשו לך כדוגמה אם הם מתעסקים באלף ואחד דברים חוץ מנהלת הקורונה? אז אני רוצה להגיד ש... אני רוצה להגיד ש... תרחיבי את זה. אני רוצה להגיד שבניהול יש 1001 דברים שאתה צריך לעסוק בהם. אני מבין את ראש הממשלה ואת השרים, צריכים לעסוק בהרבה דברים, אבל הם צריכים לשים
סדר עדיפויות. ובדרך אני רוצה לראות אחריות אישית. להגיד אני אקח אחריות זה הדבר הכי קל להגיד. אתה אומר אחריות... מעשים, אנחנו רוצים... אני רוצה לראות את השר שלא שומר על הכללים שקם ואומר, טעיתי, אני הולך הביתה. איזה שר? זה בלי תיק או עם תיק? לא, זה לא מעניין אותי. זה לא מעניין אותי, זה פוליטיקה. אם זה ממשלת חירום, תראו לנו מה החירום. אל תאשימו אותנו בהתקהלויות ואל תסגרו לנו את התיאטרון. אנחנו יודעים לעשות את זה. תיאטראות השקיעו כסף. סדר מופתי. יש לנו מתווה מעולה. אשתי רק חזרה, אשתי שחקנית, חזרה לאחר 4 חודשי חל"ת בבית לחזרות, עשה 2 הצגות במודיעין עילית. היא שלחה לי תמונות, זה היה נהדר לראות אנשים יושבים מופרדים עם מסכות, מכניסים אותם בסדר מופתי, הם יוצאים אחד אחד, אני מבטיח לך... לא קרו בתיאטראות בהכרח, ויש מקומות אחרים שנשארים פתוחים והתיאטראות סגורים. שמישהו יבוא ויבדוק. כל הגוף שלי צמרמורת, וכמובן שאנחנו כולנו, כמובן... אנחנו רוצים גם להגיד תודה לליה, שפנתה לדבר איתנו. ליה, אני מקווה שהפעם הבאה שאנחנו נראה אותך זה יהיה על הבמה. נכון. כמו שאנחנו אוהבים לראות אותך. אגב, רציתי להוסיף, הוא צודק מה שאומר. את יודעת שזה שפתחו את העולמות או רשו לפתוח, זה הרבה פחות מסוכן ממה שפתחו מקומות שאנשים באו כולם בבת אחת. ברור, ברור. אנחנו יודעים, אנחנו... אם אתה נכנס לתחתרון, יש לך קום, אנשים מתיישבים עם מסכה, בשביל מי היה מסוכן? אבל אנחנו לקחנו עצמנו הזה, בלי להגיד מילה, זה השחקנים על הבמה. ליה, תודה רבה על הדברים האלה, דברים ברורים. הזמן שלנו הוא בשידור חי והוא מתקצר. תודה רבה לימור. תודה רבה לכם. תודה רבה. ושישמעו את הזעקה שלכם. מחר במהדורת השבת, ארי וייס פגש ישראלים שנאלצו